אני אומר לחיילים, תשמעו, כל פעם שאתם עוברים כאן, תעצרו, תסתכלו על הגזע ותגידו, שקמה, שקמה, אנחנו רוצים שתצמחי. כולם צוחקים, בדיחה גדולה. יום אחד הגיע אליי מישהו, אלוף משנה, מהנדס, בחיל האוויר, שלא הכרתי, עוזי גרנות, ואמר לי, שמעתי שאתה מחפש בסיס להליקופטרים? הוא אומר, יש לי בסיס בשבילך, מלמחים. הוא אומר, תבוא. והתחיל לספר לי על נפלאות הבסיס, שזה שמורת טבע. בואו נראה, נצא מפה, זה שם המגדל שאנחנו רוצים להגיע אליו. את הכביש הזה אני לא מכיר. באתי לכאן ומסעתי, היה פה הכל צהוב, ישר נדלקתי על הבסיס, כי אני במקור גם חקלאי. בואו, נעלה למעלה. זה הבסיס במעוף הציפור, זה מה שראיתי כשבאתי לכאן עם הסייפן. הים בצד אחד. שטח הצליחה של פלמחים בצד שני, וכל העסק, פה יש חזירי בר, ויש פה צבעים ושואלים, והכל יש כזה ממש מורת טבע. כשבנינו את השיקום, הייתה תוכנית של הבתים, ובאחד הבתים הייתה שקמה. אמרתי, בין בעיה, מזיזים בית. אבל הגענו לבנות את המסלולים, ובאמצע המסלול עמדה שקמה. ואז אמרו לי, צריך לעקור. אמרתי, נעביר. הביאו לי מומחה, הוא אומר, זה לא יעבור, לא ילך. אמרתי לו, אמרת? שמעתי. אנחנו נעביר. עקרו את השקמה מפה והעבירו אותה לשם. עכשיו אני מציע שנעבור לשם. בואו. פה היה צריך להיות בית. העץ הזה לא היה. פה שוכבת הגזע שהשקמה שעקרו שם, 12 בלילה. אני מרים טלפון למפקד בינוי, אני אומר, עמליה, למה לא הכנסתם את העץ לאדמה? היא אומרת לי, הוא בלב כי לא יצמח. אמרתי לה, עכשיו, אני מחכה לך פה. שתיים בלילה היא מגיעה למחפר כזה, היא חופרת, שמים את הגזע הזה בתוך האדמה ועומד כאן גזע, בלי עלים, בלי שום דבר, שישה חודשים, אחרי שבעה חודשים, בתחתית של הגזע יוצא עלי, ואז באה הרוח ושוברת אותו, ואחר כך יוצא עלי נוסף, והעלי הזה, זאת השקמה החדשה שאתם רואות, והגזע זה מה שבא משם מהמסלול. כשבנינו את הבסיס היה עץ שקמה על תוואי המסלול, והמומחים בהם התייעצנו אמרו שלא ניתן להעבירו. העברנו. שישה חודשים עמד הגזע החשוף כאילו יבש. זה הגזע וזו השקמה, מורשת ועדות, כשמאמינים גם עץ לא יאכזב.